הדוק הראשון שהולך להיות זו. סיוון, את הולכת לשיר נגד ענבל. חברות טובות, איך זה להתחרות אחת מול השנייה? הכי קשה בעולם. אין לי מילים לתאר. משהו משתנה בחברות שלכם ברגע שזה ראש בראש? זה עדיין משחק. צריך לקחת את זה ככה. צריך ליהנות מהתהליך הזה בסופו של דבר. אבל זה לא פשוט. זה לא פשוט. אני רוצה להמשיך עם סיוון. עניינים? בסדר. כן, איך את? החיים אחרי. כן? בסדר גמור, אני מאוד שמחה בשבילה, איפה היא? לענבל יש איכויות בין הקיצוניות פשוט, להביא אותה בטייקים מדהימים, לא פחות. עד כמה גדולה תחושת ההחמצה, למרות שקיבלת כל כך הרבה מחמאות מאביב. זה הספיק לי גם המחמאות האלה. איך הוא אמר? אתן לא צריכות אותי. אני יודעת מי זאת ענבל, כמו שנכנסתי אני גם יוצאת. מי היית רוצה שיזכה? טובים, אני לא יודעת לומר, אבל זה כל כך לא צפוי, אתה יודע, הרבה ספקולציות היו לי לגבי מתחרים אחרים וכנראה שטעיתי, אבל בסדר, אתה יודעת, זה טעמו של מנטור אחד וזה בסדר, ומוזיקה יש לה הרבה פנים ואומנות בכלל, ואני מאחלת לך המון המון בהצלחה, וזאת כמו שכל המחמאות, זאת רק תחילת הדרך, המשך הדרך.